אז ערב טוב לכולכם, אחר צהריים טובים, ברוכים הבאים להרצאה שלי, להקשיב פנימה ולהיפתח החוצה, מסע מבדידות לקרבה, מעולמות של לבד למרחבים של ביחד, דרך תחושות הגוף, דרך הנוכחות שלנו והקשר האנושי עם התמקדות חברתית. אז תגידו, אני אשאל שאלות ואתם מוזמנים לרשום בצ'אט וככה אנחנו נוכל לתקשר, כי המיקרופונים שלכם ישוחררו רק ממש ב10 דקות האחרונות של ההרצאה. אז תגידו, קרה לכם פעם שהייתם עם אנשים אחרים באירוע חברתי, בעבודה, מחוץ לעבודה, אפילו בבית, אפילו במשפחה והרגשתם לגמרי לבד? קרה למישהו? אם מישהו חווה את זה פעם, מוזמן לרשום בצ'אט. כן. איך זה מרגיש? לא משהו. קרה לכם פעם שהייתם כל כך מכווננים לאדם האחר, כל כך קשובים לאדם האחר, שאיבדתם קשר עם עצמכם, שאפילו מרוב זה שהייתם שקועים באדם האחר לא ידעתם מה אתם רוצים ומה אתם מרגישים לגבי זה? מוזמנים לרשום בצ'אט. לא קרה. תודה אסנת. עוד מישהו? טוב. אז נעים להכיר. שמי יהודית פירסט, אני פסיכותרפיסטית גופנית, זה בדיוק החיבור הזה שבין הגוף והנפש, קרוב ל20 שנה. אני מטפלת זוגית ואישית ואני מומחית בשיטה שנקראת התמקדות, פוקוסים למי שמכיר. זו שיטה שמאפשרת לנו להתחבר פנימה למצפן הפנימי שלנו, לידע הפנימי שלנו, ולקבל מידע לגבי דברים שמעסיקים אותנו, ועל הדרך גם לחולל שינוי. וההתמקדות באמת הביאה המון מתנות לחיי. זה לא לגמרי מיינדפולנס, אבל זה חלק מזה הוא כמו מיינדפולנס. כמה שההתמקדות הביאה המון מתנות לחיים שלי, משהו בכל זאת במערכות היחסים שלי היה לי חסר. ואני ככה מחפשת דרך להביא את ההתמקדות לחיי היום-יום שלי, לכאן ועכשיו, לאינטראקציות עם אנשים אחרים. איך אני יכולה להביא את הדבר הנפלא הזה שמחבר אותי לעצמי ופותח מרחבים חדשים גם לאינטראקציות בין אישיות. זה היה מסע של גילוי שממנו בעצם נולדה התמקדות חברתית, שנולדה דרך התהליך הזה, ואת הגישה הזו אני מלמדת מעל 10 שנים בארץ ובעולם. אז בהתמקדות חברתית יש לנו 3 עמדות. עמדה ראשונה, אני עם עצמי, בלי להיות איתך, בלי להיות איתך, זה כשאנחנו נמצאים בסיטואציות חברתיות, אבל אנחנו מרגישים לבד. כמובן שמה שאנחנו מרגישים משפיע גם על מה שהאדם האחר מרגיש בנוכחותנו. אוקיי? לזה אנחנו קוראים עמדה ראשונה. כן? אנחנו עם עצמנו בנוכחות אדם אחר, אבל אנחנו לא מרגישים קרבה. אוקיי? והעמדה השנייה, אני איתך, אבל אני כל כך מושקעת בך, אני כל כך דואגת לך, אני כל כך אכפתית לגבייך ורוצה שתהיי מרוצה, ואני מאבדת את עצמי. אני לא יודעת מה אני רוצה ומה חשוב לי. אוקיי? ואני מזמינה אתכם רגע להיזכר בסיטואציה כזאת. אולי שהייתם ביחד והרגשתם לגמרי לבד, אולי שכל כך דאגתם ממישהו אחר ששכחתם מעצמכם, וכשאתם נזכרים בסיטואציה כזאת, אז רק תיקחו רגע את הזמן לראות מה קורה בגוף, מה קורה בנפש, מה קורה במחשבה, איזה רצון עולה, איזה רגש עולה.
ומוזמנים לרשום בצ'אט. העמדה השלישית בהתמקדות חברתית זה אני גם עם עצמי וגם איתך, איתך, עם האדם האחר, כאן ועכשיו. מסכים לא לדעת ולהתוודע תוך כדי מפגש. ומה זה להסכים לא לדעת ולהסכים להתוודע תוך כדי מפגש? מישהו רוצה לנחש? בעצם זה מצריך המון אומץ באמת להיות כאן ועכשיו נוכח, להסכים לא לדעת, אבל זה מה שמאפשר לנו באמת להיפגש, כי בדרך כלל מה שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים, מה שאנחנו כביכול יודעים, מה שאנחנו חושבים, נכון, תודה אסנת, לא לבוא עם הנחות מוקדמות, כשאנחנו חושבים שאנחנו יודעים אנחנו מפסיקים להתוודע, כשאנחנו חושבים שאנחנו יודעים בעצם אנחנו לוקחים את המחשבות שלנו ושמים אותן על האדם האחר, ואז אנחנו לא באמת נפגשים, אנחנו פוגשים את המחשבות שלנו ששמנו אותן על האדם האחר. לדוגמה אנחנו נמצאים בחברותה ואנחנו חושבים שהאדם האחר מזלזל בנו, כן? אז ברגע שאנחנו חושבים את זה אנחנו מפסיקים לפגוש אותו, אנחנו לוקחים את המחשבה שלנו, אנחנו שמים אותה עליו, ומה שאנחנו חושבים מפריע לנו בעצם להיפגש, כן? לא משנה, גם אם אנחנו חושבים שהאדם האחר עף עלינו, המחשבה שלנו נמצאת בינינו, אנחנו לא באמת נפגשים באופן טרי ורענן, אנחנו נפגשים עם הנחה מוקדמת, שמפריעה לנו בעצם להיפגש באמת. אוקיי? אז כשאנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה קורה, כשאנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה האמת, כשאנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה האחר חושב עלינו, כשאנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה קורה מאחורי הקלעים, מה קורה? מישהו רוצה לנחש? אז למעשה כשאנחנו חושבים שאנחנו יודעים, אנחנו מפסיקים להתוודע מרגע לרגע, אנחנו מפסיקים באמת לפגוש אחד את השני. כל הדעות שלנו מפריעות לנו להיפגש באמת. אנחנו גם רואים את זה המון, גם היום במיוחד עם הפוליטיקה ועם כל מיני כאלה, אבל אנחנו לא ניכנס לשם. אוקיי? אז מה זה אומר להיות נוכח? שלהיות נוכח זה א' ב' בהתמקדות, וזה א' ב' בהתמקדות חברתית, וזה א' ב' בלפגוש את האדם האחר באמת. אז בעצם להיות נוכח זה להיות לגמרי כאן ועכשיו. לחוש את הגוף, לחוש את הנשימה, לחוש מה קורה לי מרגע לרגע תוך כדי מפגש. ואני מזמינה אתכם רגע להביא את תשומת הלב לגוף שלכם, לחוש את כפות הרגליים על הרצפה, לחוש את התמיכה שהגוף מקבל מהכיסא, לחוש את הנשימה, את האוויר נכנס ויוצא, וגם לחוש איך כל מה שאתם שומעים או רואים מהדהד בפנים. מה קורה לכם? מה קורה בפנים? הרבה פעמים זה ממש ממש עדין וקל לפספס את זה. אבל להיות נוכח זה להסכים לא לדעת, כי ברגע שאני כאן באמת נוכחת ואני לא יודעת מה תהיה המילה הבאה או מה יהיה המשפט הבא או מי יגיד, מי יכתוב הודעה או לא יכתוב בצ'אט, כן? אז אני יכולה לחוש, אני קוראת לזה עמדת הסף. עמדת הסף זה כאילו כל מה שאני יודעת כבר היה, ואני נמצאת כאן ועכשיו בהווה, ערה למה שמתהווה מרגע לרגע, בתוך היחסים, בתוכי ובינינו, כן? אז זה מאוד להיות כאן ועכשיו ולהסכים לא לדעת, להסכים לחוות. אוקיי? אז בעצם המחשבות שלנו מרחיקות אותנו מכאן. המחשבות שלנו לוקחות אותנו לעתיד, לוקחות אותנו לעבר, כשאנחנו חושבים שאנחנו יודעים,
אז אנחנו מפסיקים להתוודע, מה שאנחנו פוגשים זה את הדעות שלנו. והמחשבות שלנו גם, הן לא רק מרחיקות אותנו מכאן ועכשיו, הן גם מרחיקות אותנו זה מזה. כן? בעצם אנחנו חושבים שאנחנו יודעים, ואז אנחנו עסוקים בלהוכיח לעצמנו שצדקנו, אבל אנחנו מפספסים את האדם האחר. כשאנחנו נוכחים, אנחנו בעצם חווים את הגוף, החוויה, הנשימה, החוויה שלנו היא תמיד בהווה. המחשבה שלנו מתרוצצת, הולכת קדימה, אחורה, לעבר, להווה, לצדדים. המחשבה מוסחת, אבל התחושה היא תמיד בהווה. גם אם התחושה עולה עכשיו בגלל משהו שקרה אתמול, או משהו שמישהו אמר לי מקודם, או ממשהו שאני מודאגת שיקרה מחר, החוויה עצמה היא עכשיו, התחושה עכשיו בהווה, אוקיי? אז אני רואה שמישהו ירים יד, אבל אפשר לכתוב בצ'אט ואני אתייחס למה שכותבים בצ'אט, אוקיי? אז אנחנו נחזור עכשיו לעמדות, אוקיי? בעצם הקרבה האמיתית לא מתרחשת כשאנחנו נשארים בעמדה הראשונה מרוחקים בתוך עצמנו, גם אם אנחנו נמצאים ביחד ומרגישים לבד, זה לא מייצר קרבה. וגם לא כשאני שמה את האדם האחר במרכז ואני כולי מושקעת באדם האחר ומבטלת את עצמי, זה לא מייצר קרבה. מה שמייצר קרבה זה כשאני באמת מביא את עצמי, מביאה את עצמי בנוכחות, כן, להיות נוכחת כאן ועכשיו, ולחוש איך האדם האחר משפיע עליי, משפיע על הנשימה שלי, על החוויה שלי, וכשאנחנו מקשיבים למה שחי ומתהווה מרגע לרגע כאן ועכשיו בינינו. אולי יש התרחבות, אולי יש התכווצות, אולי יש התרגשות, אולי יש רצון להתקרב או רצון להתרחק, כן? הגוף שלנו מדבר כל הזמן, אם אנחנו מקשיבים לו, אנחנו מקבלים המון המון מידע, אבל מעבר לזה שאנחנו מקבלים המון המון מידע, בעצם משהו ככה מחבר בינינו. עכשיו אני אספר לכם משהו קטן, אוקיי? אז החוויה שלנו, כן, התחושה הפנימית הזאת היא נקראת תחושה מורגשת. תחושה מורגשת זה איך ההוויה שלי, הגוף שלי, האורגניזם הזה, הגוף נפש הזה, חווים איזשהו נושא שמעסיק אותי. התחושה המורגשת היא מחוברת לכאן ולמקומות אחרים, לעכשיו ולזמנים אחרים, לי ולאנשים אחרים. למעשה, ליקום כולו, כאילו, אוקיי? זה קצת צד ימין של המוח שהוא ככה מחובר, אבל לא ניכנס לזה, יש לו זמן קצוב. אז בעצם, כשאני נמצאת עם אדם אחר, רואה את האדם אחר, קשובה לאדם אחר, אבל מחוברת פנימה לתחושות שלי, אז התחושות שלי לוקחות בחשבון גם את האדם האחר. אני יכולה אפילו לחוש את כל האינטראקציה בינינו, אותי, בתוך החוויה הפנימית הזו שלי. זה גם נותן לי הרבה מרחב, אבל זה גם הרבה מידע, אבל זה גם פותח מרחב של אינטימיות, מרחב של קשר. ואנחנו יכולים לעשות את זה בעצמנו, האחר לא צריך לדעת מה אנחנו עושים, בעצם זה שאנחנו עושים את זה, משהו משתנה בינינו. אם אנחנו רוצים להעמיק את הקשר עם הילדים שלנו, עם הנכדים שלנו, עם הבן זוג שלנו, עם הבת זוג שלנו, ואנחנו נעשה את זה, נפסיק לחשוב ולחשבן חשבונות ונביא את תשומת הלב למרכז הגוף, ונחוש כאן ועכשיו וניפתח, נסכים לא לדעת וניפתח למה שקורה כאן ועכשיו. זה ישנה את האופן שבו אנחנו נמצאים, זה גם ישנה את האופן שבו האדם האחר נמצא איתנו. וזה בדוק, אני עושה את זה כבר קרוב ל-12 שנה, בקבוצות בארץ, בחול, גם אחד על אחד, גם בזוגיות, זה מאוד מאוד משפיע, אוקיי? אז בעצם הנוכחות האמיתית הזאת, האופן שבו אנחנו נמצאים, זה לא נמצא במילים שלנו, במה שאנחנו אומרים. להפך, המילים שלנו לפעמים יכולות להיות גשר, לקרב בינינו, אבל הרבה פעמים המילים שלנו יכולות להיות גם מסך
רעש שמפריע לנו להיפגש. לפעמים אנחנו דווקא נפגשים ברווחים שבין המילים. אתם מכירים, יש אנשים שאתם לא מסוגלים להיות איתם בשקט, שכל הזמן צריך להיות איזשהו שיח, אחרת זה בלתי נסבל. יש אנשים אחרים שאפשר להיות איתם הרבה זמן בשקט, זה אפילו שקט נעים, שקט שאפשר לנוח בו, כן? אז הקשר והתקשורת הם הרבה יותר מרק המילים, אוקיי? אז הנוכחות האמיתית היא לא נמצאת במילים והיא לא נמצאת בתוכן, היא קורית בתוכנו ובינינו. יש דיאלוג כל הזמן בין מה שקורה בתוכי ומה שקורה בינינו. והיא מתחילה כשאנחנו לא צריכים לעשות שום דבר, אנחנו לא מנסים להוכיח שום דבר, אוקיי? אז נוכחות, בלעז זה נקרא presence, זה מושג מפתח הכרחי גם בהתמקדות רגילה וגם בהתמקדות חברתית. זו הסכמה פשוט להיות אחד עם השני, לשים את המחשבות שלנו בצד, להסכים לא לדעת, לא לייעץ, לא לתקן, לא, כן? לא להעיר, לא לבקר אחד לשני, פשוט להיות נוכחים ולחוש, להיות עם מה שיש בסקרנות. בסקרנות, מעניין מה יקרה, מעניין מה ייפתח, להסכים להיפגש בלי לדעת, להסכים להתוודע מרגע לרגע. אז לפעמים הדרך לקשר היא לא מתחילה בביטחון, אנחנו לא צריכים שיהיה לנו ביטחון מוצק לגבי עצמנו, לגבי האחר, לגבי הקשר. זה משהו שמתהווה, אנחנו צריכים להיות שם בסקרנות ובהסכמה, בהסכמה לגלות, בהסכמה לא לדעת, בהסכמה להיות מופתעים ובהסכמה לעשות איזושהי דרך ביחד. והגוף שלנו מדבר אלינו כל הזמן, אנחנו יכולים להרגיש מתי אנחנו מרגישים רתיעה, וגם מה שאנחנו מרגישים משפיע על מי שנמצא איתנו. יכול להיות שאני מרגישה שאני בעמדה הראשונה, זאת אומרת אנחנו ביחד אבל אני מרגישה לגמרי לבד. האדם האחר לא יודע שאני מרגישה לבד, אבל מה שאני מרגישה משפיע עליו, על איך שהוא מרגיש איתי. יכול להיות שאני בעמדה השנייה, אני כולי מושקעת באדם האחר. הוא לא יודע שאני ככה, אבל זה שאני ככה משפיע על איך שהוא מרגיש. וכשאני עוברת מעמדה לעמדה, כן, מלהיות לגמרי עם עצמי, או להיות לגמרי איתו, אז הוא יכול להרגיש בשינוי הזה. ואנחנו רוצים להיות בעמדה השלישית. העמדה השלישית זה להיות לגמרי מחוברת לעצמי, כן? לחיות בתוך עצמי, ומתוך עצמי, ומתוך החוויה שלי, לפגוש את האחר. עכשיו, כאן יש לי כמה דימויים. אני אומרת שהתקשורת הזאת מהסוג הזה היא כמו ריצה בים. ככל שמעמיקים את הקשר שלנו בתוך עצמנו, עם עצמנו בנוכחות האחר, הגוף, החוויה מאטה את המילים והלב מקשיב, כן? כמו ריצה בים, ככל שמעמיקים, הגוף מאט את המילים והלב מקשיב. מה זאת אומרת? אנחנו יכולים לדבר נורא מהר. כשאנחנו מדברים נורא מהר, אנחנו לא מדברים מכאן ועכשיו, ממה שנולד עכשיו, ממה שנוצר עכשיו בינינו, ממה שמתהווה ונולד עכשיו בינינו, אלא אנחנו מדברים על דברים שאנחנו כבר יודעים, על דברים שמוכנים. אנחנו מדברים מהראש, לא מהמעמקים. כן, זה כמו ההבדל בין לרוץ על החול, למי שרץ, כן, ליד המים, איפה שהחול נוקשה, לא ששוקלים בו, שם אפשר לרוץ מהר. ככל שאנחנו מעמיקים במים, ככה הריצה שלנו נהיית יותר איטית. גם הדיבור שלנו ככה, ככל שאנחנו לוקחים את הזמן להתחבר פנימה ולחוש, הדיבור נהיה יותר איטי. לפעמים גם יש צורך להגיד פחות, כי הרבה מידע עובר גם בלי מילים. זה כמו, לא רק שהתודעה שלנו מדברת דרך המילים וההקשבה, אלא גם הלא מודע שלנו מהדהד זה בזה. אנחנו יכולים לחוש אחד את השני, לדעת אחד את השני יותר. Okay? זה דימוי אחד. דימוי שני, מישהו יודע מה זה כדורעף? מה ההבדל בין כדורעף וכדורסל? יודעים? אז מי שיודע מוזמן להגיד שהוא יודע, אבל אני אסביר לכם. רק תסתכלו על הידיים של כדורעף, זה בצד שמאל, ושל כדורסל,
זה איפה שמחזיקה את הכדור, אוקיי? בהתמודדות חברתית אנחנו לא הודפים ומעיפים בחזרה. אז אני רגע אסגור את המצגת, אוקיי? אז בעצם בכדורעף אנחנו לא תופסים את הכדור. יש רשת, יש קבוצה אחת מהצד הזה של הרשת, קבוצה אחת מהצד הזה של הרשת, ואנחנו לא נותנים לכדור להגיע, אנחנו הודפים אותו בחזרה, אנחנו לא תופסים אותו, אנחנו הודפים אותו, כן? הכדור הוא כמו מסר, אנחנו לא נותנים, אנחנו לא תופסים אותו, אנחנו הודפים אותו בחזרה. בכדורסל לעומת זאת, אנחנו מושיטים את היד שלנו אל הכדור, אל המסר, אנחנו תופסים אותו, אנחנו מקרבים אותו אלינו, למרכז הגוף, לא שאני ספורטאית גדולה, ומכאן, ממרכז הגוף אנחנו זורקים אותו בחזרה. זאת אומרת, אנחנו ניגשים, אנחנו עוזרים למסר להגיע אלינו, ואנחנו מלווים את המסר בדרך החוצה. אותו דבר כשאנחנו מתקשרים בהתמודדות חברתית, אנחנו לא ממהרים להגיב אחד לשני, כן? להגיב אחד לשני זה לא לתת למסר להגיע פנימה, זה לא לפגוש אותו מבפנים. כמו עם הריצה במים, יש לזה זמן אחר. אנחנו רגע מסכימים לקחת את המילים, לראות איך הן מהדהדות בפנים, ולתת תשובה אחרי שהרגשנו, כן? אתם יכולים לראות את ההבדל? אם זה לא ברור תגידו ואני ארחיב. אוקיי? אז זה בהתנגדות חברתית, אנחנו לא הודפים, אנחנו לא תגובתיים, זה לא לשלוף מהמותן ולענות ככה בלהט, זה לתת למילים להדהד, לראות, לחכות שתהווה תחושה ולענות משם, אוקיי? ומישהו כאן יודע לסרוג, מישהי כאן סרגה פעם? אפשר לכתוב כן, לא, הכל טוב. אוקיי, אז בעצם אני אומרת שתשומת הלב בהתמקדות חברתית היא קצת כמו סריגה. המסרגה היא תשומת הלב שלנו. היא נכנסת פנימה, היא לוקחת את החוט והיא יוצאת החוצה, והיא מביאה את החוט החוצה והיא שוב נכנסת פנימה. כן, זה כמו אנחנו נמצאים באינטראקציה, אני לוקחת את זה פנימה, אני בודקת מה קורה ואני יוצאת החוצה ואני מביאה משהו חדש מהחוויה שלי, אנחנו שנינו עושים את זה, ובעצם הסריגה הזאת שנוצרת, הבד הזה שנוצר, זה קשר, זה מערכת יחסים, אנחנו יוצרים את עצמנו, אנחנו יוצרים זה את זה. בעצם, אם אנחנו רק שקועים בתוך עצמנו, זה לא יקרה. אם אנחנו רק בחוץ ואנחנו לא פוגשים את עצמנו, זה יקרה משהו, אבל הוא לא יהיה משהו עמוק ומספק ומשמעותי. הוא יהיה, אתם יודעים, זה כמו שאנחנו משוחחים שיחה עם מישהו וזה לא מעניין באמת אותו וזה לא מעניין באמת אותם. לפני הרבה שנים כשהתחלתי עם פסיכותרפיה לעשות כל מיני תהליכי עומק, אז פתאום הרבה דברים שפעם היו מעניינים כבר לא היו מעניינים אותי. פתאום שיחות מסוג מסוים כבר לא עשו לי את זה, ופתאום שיחות מסוג אחר שיש בהם נוכחות, שיש בהם קשר, שיש בהם תקשורת אחרת, היו הרבה יותר מעניינות. אוקיי? אז כמו שאמרתי, הנוכחות האמיתית היא לא נמצאת במילים, היא לא נמצאת בתוכן, היא קורית גם בהפסקות שבין המילים, היא קורית באיך אנחנו מהדהדים אחד בשני, איך אנחנו חשים אחד את השני, בהסכמה פשוט להיות זה עם זה, ולא לתקן אחד את השני, לא לתת למחשבות שלנו ולדעות שלנו להוביל את הקשר, כן? וזה מצריך סקרנות והסכמה להיות בחוסר ודאות, שזה מקום שאנחנו לא כל כך רגילים להיות בו, והרבה פעמים אפילו מלחיץ אותנו להיות בו. אבל אני מזמינה אתכם לנסות. אני רוצה לתת לכם, ואתם יכולים לצלם את זה, או מי שרוצה שאני אשלח לו את זה, מוזמן לרשום את הטלפון שלו בצ'אט, ואני אשלח לכם את 5 צעדים לתרגול יומי.
אז שלב ראשון זה לעצור, רגע, פאוזה, אנחנו תמיד נורא ממהרים לענות, ממהרים להביע, רגע, לעצור. השלב השני זה רגע לבדוק באיזו עמדה אני נמצאת. אני נמצאת בעמדה הראשונה, אני ביחד אבל מרגישה לבד, או אנחנו ביחד אבל אני עסוקה בעצמי, או שאני נמצאת בעמדה השנייה, לגמרי מושקעת באדם האחר ומאבדת את עצמי, או שאני נמצאת בעמדה השלישית, לגמרי מחוברת לעצמי ולגמרי פתוחה לאדם האחר, קשובה. ואז, אחרי שאני מגלה אם אני בעמדה הראשונה, השנייה או השלישית, פשוט לבדוק פנימה, כמו לשאול את הלב, לשאול את הבפנים שלי, האם זה המקום שאני רוצה להיות פה? אני רוצה להיות ביחד ולהרגיש לבד? אני רוצה לאבד את עצמי בקשר? כן? אם אני רוצה להישאר שם, מעולה, נשאר שם. אם אני לא רוצה להישאר שם, אז לבדוק באיזה עמדה אני כן רוצה להיות. אני רוצה להיות אולי יותר עם האחר, אני רוצה לקחת יותר מרחק, או אני רוצה להיות מחוברת לעצמי וקשובה לאחר, שזה המקום שבו יש קרבה ואינטימיות. ואז לעשות בתוכי את התנועה הפנימית, או של להתקרב, או של להתרחק, או להישאר איפה שאני נמצאת. ואחרי שאתם עושים את זה, רגע, תשים לב, מה אתם מרגישים שהשתנה בתוככם, ומה אתם מרגישים שהשתנה ביניכם, במערכת היחסים. כן? אז את זה גם אפשר לצלם וגם אפשר לרשום מספר טלפון ואני אשלח לכם את זה. בכל אופן, זה משהו שהוא מאוד מעשי, מאוד פרקטי, ואנחנו יכולים לעשות אותו מתי שאנחנו בוחרים לעשות אותו או מתי שאנחנו זוכרים לעשות אותו. כשאתם רושמים את מספר הטלפון תרשמו בבקשה גם את השם ושם משפחה, כי יש לי הרבה שמות מסוגים שונים וזה נורא מקשה עליי אחר כך למצוא את ה... אני אספר לכם סיפור קטן. ההתמקדות החברתית היא מאוד פרקטית ואני נותנת שיעורים, אנחנו לומדים למשל, זה לומדים בשיעור הראשון, אז אני נותנת שיעורים במהלך השבוע עד המפגש הבא, למשל לעצור, לבדוק, כמו שנתתי לכם, באיזו עמדה אני נמצאת, אם אני רוצה להישאר שם או לא רוצה להישאר שם ולעשות את המהלך. שיעור אחרי הגיעה אחת המשתתפות והיא אמרה שהיא הייתה בעבודה והבוס שלה לא מעריך אותה, לא סופר אותה, לא מתייחס אליה בכלל, והוא עמד לידה והיא עצרה רגע ובדקה באיזו עמדה היא נמצאת והיא גילתה שהיא בעמדה מספר 1. זוכרים? זה להיות ביחד ולהרגיש לבד או להיות עסוקה בעצמי. ואז היא בדקה באיזה עמדה היא רוצה להיות והיא עברה לעמדה השנייה. העמדה השנייה זה להיות לגמרי מושקעת באדם האחר בלי לעשות כלום. היא לא עשתה שום דבר, היא רק שינתה את החוויה הפנימית שלה. והיא הייתה בהלם, כי תוך כמה רגעים הוא התחיל לדבר איתה ולספר לה על הילדים שלו, על האישה שלו, והיא הייתה בהלם, כי זה אחרי שהוא מתעלם ממנה חודשים. אז אנחנו לא עושים את זה בתור מניפולציה, כן? אנחנו עושים את זה כדי להיות בקשר מסוג אחר, ואני ממש מזמינה אתכם לנסות את זה, להשתעשע בזה, לשחק עם זה, זה מאוד מאוד משמעותי, וכמו שאני אומרת, לראות, לשים לב מה זה עושה בתוכי ומה זה עושה בינינו, מה זה עושה לקשר. אז להקשיב פנימה, להיפתח החוצה. והזמנה אישית לעשות את זה לדרך חיים. יש לכם את מה שהיה בשקופית הקודמת, תשחקו עם זה, תעשו את זה, תאמינו לי. היום יש כל כך הרבה בדידות וניתוק בעולם המודרני, וזה לא חייב להיות ככה, והרבה פעמים זה קורה לנו, אנחנו נמצאים ביחד ואנחנו מרגישים לבד, או שאנחנו מאבדים את עצמנו בסיטואציות, אבל זה לא חייב להיות ככה. ברגע שאנחנו מזהים, אנחנו מפסיקים להזדהות, ברגע שאנחנו מזהים שאנחנו נמצאים בעמדה הראשונה או השנייה, אנחנו יכולים רגע לעשות פאוזה ולעשות משהו קטן בתוך עצמנו כדי לזוז משם, כדי לאפשר למשהו אחר לקרות, ואף אחד לא יודע שאנחנו עושים את זה,
זה משהו שאנחנו עושים בתוך עצמנו שמשפיע על כל האינטראקציה. אז זו לא טכניקה, זו דרך להיות. כשאנחנו זוכרים לעשות את זה, זה ממש דרך להיות. אפשר לתרגל את זה לבד, אפשר לתרגל את זה בזוג, זה ממש משנה מה שקורה בזוג, אם זה בן זוג, בת זוג שלנו, או שזה בן, חברה, לא משנה. אפשר לעשות את זה ביומיום, בכל פעם שאנחנו רוצים או נזכרים בזה, וזה פשוט דרך תחושת הגוף. זאת אומרת, דרך זה שאני רגע לוקחת את תשומת הלב מהראש שמייצר מחשבות ופרשנויות ועסוק בלהתרוצץ לעבר ולעתיד ולמקומות אחרים, רגע להביא את תשומת הלב לגוף, זה מחזיר אותנו לכאן ולעכשיו, וזה פותח שדה אנרגטי אחר בינינו. אז דרך תחושת הגוף, הנוכחות והקשר האנושי. אוקיי? אז זה ככה ממש, מוזמנים גם את זה לצלם. אז להקשיב פנימה, להיפתח החוצה, זה מסע עדין מבדידות לקרבה. גם אם אנחנו לא בבדידות, כי אנחנו נמצאים עם עוד אנשים, אנחנו יכולים להרגיש בדידות גם אם אנחנו במשפחה של 11 נפשות. תאמינו לי, אני שומעת את זה הרבה, זה מגיע לקליניקה, וזה קורה לנו, אבל זה, ברגע שאנחנו לומדים מה לעשות, זה לא חייב לקרות לנו יותר. אז מסע עדין מבדידות לקרבה, מעולמות של לבד למרחבים של ביחד. וזה מרחבים כי זה איזשהו מרחב שנפתח בינינו. זה משפיע גם על החוויה שלי וגם על החוויה של האדם האחר. דרך תחושת הגוף, הנוכחות והקשר האנושי. כל זה אנחנו עושים עם התמקדות חברתית, שזה משהו שאני ממש מלמדת איך לעשות את זה. אז אני יהודית פירסט, אני מטפלת זוגית ואישית, אני מרצה ומנחה סדנאות התמקדות חברתית בארץ ובעולם, גם בגבעת שמואל, כאן אני גרה, וגם בזום, וזה מספר הטלפון שלי, 054-4412-512. אז אתם מוזמנים לרשום, או לרשום את המספר שלי, או להשאיר את המספר שלכם בצ'אט ואני אחזור אליכם. ועכשיו אני מפסיקה את השיתוף, ואני אראה מה כתבתם, ואתם מוזמנים לשחרר את המיקרופונים שלכם, ואתם מוזמנים לשאול שאלות. אז המיקרופונים שלכם משוחררים, אז אתם יכולים, מוזמנים לשאול שאלות, ואני אשמח לענות לכם. אפרופו בארץ ובחול, אני העברתי בדיוק סדנה בפולין כשהתחילה המלחמה ולא יכולתי לחזור ארצה, אז הייתי שבועיים בחול. אז יש לכם שאלות, משהו לא ברור, משהו הייתם רוצים שאני ירחיב, יעמיק, אני כאן בשבילכם ובשמחה. כן, אני שומעת מיקרופון. אני רציתי לשאול משהו, אפשר? כן, כן. אז אני לא כל כך יכולה לדבר קצת יותר חזק, קשה לי לשמוע? כן, אני אומרת שאני לא כל כך מתחברת לעניין של כאן ועכשיו, כי כאן זה נראה לי רחב, זה יכול להיות כאן על הכיסא, או כאן בבית, או כאן בארץ, או כאן בעולם. זאת אומרת, ועכשיו, זה הנה עוד רגע, והנה עוד רגע זה כבר משהו אחר. אז זאת אומרת, בשני המקרים, גם הכאן וגם העכשיו, לא מביא אותי למקום בטוח, ושממנו אני יכולה להתחיל ולגמור, או בכלל להתקיים בו, כי זה דבר זז בעיניי, זה לא דבר קבוע. לעומת זה, כל הדברים האחרים שהיו בעניין של לתת מקום לאחר, או לתת כאילו להרגיש את מי שמולי, ומספיק שאני מחליטה בתוכי, שעכשיו אני כאילו איתו, בעיקר אם זה ילדים וזה, אז זה לא מילולי, זה באמת בתחושה הפנימית שלי, אני נותנת את כל המקום עכשיו
נגיד אני הרבה פעמים באיזה ביסיטר וזה לילדים יותר קטנים, אבל אני מרגישה שכשאני נותנת את כולי לשים לב למה הם צריכים או מה הם עושים, ואיך אני גם נהנית מזה ברוב המקרים, אז אני מרגישה את העניין הזה, את הקשר, שזה בשבילי מין כאן ועכשיו, אבל בדיוק כאן כרגע ועכשיו כרגע. אז אני לא יודעת אם זו שאלה או שיתוף, אבל איך שאת מתארת שאת נמצאת... מה? התלבטות כזאת. אוקיי, איך שאת מתארת שאת נמצאת עם הנכדים, זה מאוד כיף להיות שם, והרבה פעמים, זה בעצם מה שאני קוראת לו העמדה השנייה. והרבה פעמים עם ילדים אנחנו באופן טבעי שם, בטח אם הם מאוד צעירים והם זקוקים לנו. והרבה פעמים זה נותן לנו הרגשה מאוד טובה להיות בעמדה הזאת, כי אנחנו לגמרי שם בשבילם. וזה נכון וזה מתאים לגילאים מסוימים. לפעמים אנחנו ככה כי אנחנו אוהבים להיות ככה. והרבה פעמים כשאנחנו נמצאים בעמדה הזאת, למשל, אנחנו גם לוקחים עלינו אחריות על אנשים אחרים. אנחנו אחראים על התקשורת, אנחנו אחראים על מה שקורה כאן עכשיו בינינו, אנחנו קשובים להם, כן? ויש משהו בזה, גם אני כמטפלת, כן, הרבה שנים מאוד אהבתי להיות בעמדה הזאת, להיות שם לגמרי עבור האדם האחר. זה במידה מסוימת לוקח מהאדם האחר את הצורך לעשות גם צעד לקראתי. כשאני בעמדה השלישית, אני לגמרי כאן, אבל אני לא עושה את כל הדרך עד לאדם האחר. אני לגמרי כאן, אני פתוחה, אני מזמינה, והם גם יכולים לעשות צעד לכיוון שלי, כן? ברור, ברור, זה גם תלוי בגיל, אני מדברת על גילאי בית ספר. כן, זה תלוי בגיל, נכון. זה גילים שכבר יש להם עמדה ודעה והכל. אבל אני מדברת על אנשים שהם בגילנו, כן? יש את אלה שהם תמיד רצים להציל ולעזור ולסייע, וזה נחמד וזה כיף והם מרגישים מזה הרבה סיפוק, ואני מניחה שגם האחר מאוד נהנה מזה שבאים להציל אותו ולהושיע, אבל באיזשהו אופן לפעמים זה חוצה גבולות, ולפעמים זה קצת חוסך מהאדם האחר לפתח את היכולות שלו ולפרוס כנפיים ולהצליח לעשות דברים לבד. אני יודעת שזה לא בדיוק מה שאת מתכוונת, אבל אני תופסת טרמפ על זה שזה מדובר עכשיו ומרחיבה קצת. וכאן ועכשיו, אוקיי, זה בדיוק, זה להסכים לוותר על המחשבות שלנו ורגע לחוש. עכשיו כאן שואלים אותי אם אנחנו יודעים שמשהו כבר פגע בנו, או מישהו כבר פגע בנו, אז איך ניתן להתקרב אליו? אז אם זה מישהו שהוא פגע בנו, יש לנו גבולות. אנחנו צריכים לבדוק אם יש לנו כוחות, אם אנחנו רוצים, ואני לא יודעת מי זה המישהו הזה, אבל אנחנו לא צריכים להישאר במקום שלא טוב לנו. לא יודעת בדיוק מה הכוונה, אבל אני עונה לפי הבנתי. אז אם לא דייקתי לשאלה, אז אפשר לשאול ביתר דיוק. אוקיי? עוד מישהו? מה מספר הטלפון? מספר הטלפון 054-4412-512. אז באמת אם יש שאלה או זה, כי אני רואה לפי השעון שהזמן שלי הסתיים ואני צריכה להעביר את המיקרופון הלאה, אז מוזמנים לשלוח לי וואטסאפ 054-4412-512, ושמי יהודית פירסט,